היום נתעסק בנושא מאוד מאוד חשוב מאוד, ותעבירו את זה לילדים על שולחן שבת. תזכרו את הנושא, תעבירו לילדים ולאישה בבית. מאוד חשוב מגיל קטן להחדיר להם את הנושא הזה, וגם אנחנו. אני רוצה לשאול שאלה ואז תבינו את השיעור. כשהקדוש ברוך הוא רוצה לחנך בן אדם, לחנך אותנו, את כל הבריאה כולה, איך, דרך מה הוא מחנך אותנו? איך הקדוש ברוך הוא מחנך אותנו? שלא נהיה גאוותנים, שלא נהיה כעסנים, שלא נהיה קמצנים, שלא נהיה מה? קטנונים. איך הוא מחנך את העולם? על ידי מה? כשאתם תחשבו עכשיו, אתם תראו בסוף, וואו, איזה בית ספר יש פה בעולם. וזה הבית ספר? ככה השם מחנך את העולם? מחנך כל אחד ואחד בכל מקום? סיני, יפני, כולם מה הוא מחנך אותו דבר? ואיך לא שמנו לב לחינוך הזה? ואז אתם תראו משהו נפלא, אתם תראו דבר בבריאה שלא שמתם לב אליו. ואתה תגיד, וואי, ואז תראו, יהיה לכם קל מאוד לחיות עם בני אדם. שאפילו מה? שיש טקל איתם, אתה לא תראה טקל בכלל. בואו נראה. איך בורא עולם מחנך את האנשים? סינים, יפנים, תימנים, עיראקים, מרוקאים, גרוזינים, בוכרים, פרסים. איך הוא מחנך את האנשים? על ידי מה? אם אני לא בס... אני עכשיו כועס, איך הוא מחנה, איך הוא גורם לי לא לכעוס? אז הוא רואה איך הוא מתעצבן, איך זה... צער מאותו עניין. אתה מרגיש... אני עכשיו כועס, סיני כועס, אני כועס, תימני כועס. איך השם מה עוצר אותנו? גאוותן. איך השם מחנך אותנו באותו רגע? איך הוא מחנך את כולם? הוא משפיל אותו, כן. אה? הוא משפיל אותו. איך הוא משפיל אותו? משפיל גיל. אתה לא מכות במדינה, אני יודע, מכות. איזה מכות? הוא קוראים לו לאיזה נזק. איזה נזק? שירגישו שם באותו מקום שלהם. איזה נזק? לא, סיני אחד בבית שלו. אסון טבע, הוא קורא להם. סיני בבית שלו, כועס על אשתו אסון טבע? זה מישהו אחר שהוא רואה שהוא יותר, הוא מרגיש יותר קטן, למרות כל הגאווה. אם הוא גאוותן, הוא רואה מישהו מעליו, אז הוא מרגיש קטן יותר, ואז הוא מרגיש קטן, הוא מרגיש קטן מאותו אחד שהוא יותר גדול. זה הלימוד שלו. אבל עכשיו אין פה מישהו גדול. אשתו. באותו רגע, מה כוונה אשתו? באותו רגע. הקדוש ברוך הוא מדבר עם האדם דרך האישה. הוא לא ליד אשתו, הוא כועס. אז איך הוא מה? איך השם מחנך אותו? נניח, ואין לו אישה. אז הוא מביא לו מישהו. ומה המישהו הזה עושה? מה עושה? בנקודה הזאת. מראה לו שהוא לא, מראה לו אם הוא גאוותן, מראה לו שבעצם אין לו מה להתגאות. איך הוא מראה לו? מוכיח אותו. השם מראה לו. כולם מוכיחים? לא. כל מי שכועס בעולם מה מחנך אותו? כל מי שמתגאה, כל מי שמה כועס, כל מי שמה... פוגע לו במשפחה, פוגע לו בילדים. עכשיו, באותו רגע אני שואל. איך שהוא כועס ישר בום, מישהו מת? אז איך? לא, באותו רגע, איך? גורם לו באותו רגע להרגיש... לא יודע איך אומרים את זה בעברית, כאילו... רגשי נחיתות כאלה. כעסת, אתה אומר, יש לך איזשהו צער. אתה גאוותן, אומר, וואי, איך אני הייתי כזה גאוותן, לא מתאים. לא כולם בא להם, לא כולם בא להם, לא כולם בא להם. איך בא להם? אם בא לו, איך בא לו? איך בן אדם עכשיו מה, כעס וזה בא לו פתאום הרגשה לא טובה, ממה? חולשה, פתאום מרגיש. אתה התקרבת, נו. אמרת אשתך, אשתו לא שם, אז מה? בודד כזה, מרגיש. מה אשתך, מה אשתך, אשתך מה עושה? מחנכת אותך. איך היא מחנכת אותך? מה, כעסת עכשיו, מה יקרה? איך תרגיש לא טוב? תתרחק ממך. פרצופים של בני אדם. אתה כועס? אשתך עושה, מה אתה רוצה? עושה לך פרצופים. אתה מתגאה, אנשים מתרחקים ממך. אתה נהיה פגיע, תראה, נפגע. עושים לך פרצופים. הפרצופים של בני אדם זה החינוך של בורא עולם. מה הכוונה? שמיר. אם בן אדם עכשיו הוא מה מתנהג לא טוב, הוא יתנהג לא טוב ליד סיני. יתנהג אותו דבר לא טוב ליד בוכרי. יתנהג לא טוב ליד אמריקאי. אותו דבר, אותו מעשה שהוא עושה. ליד צרפתי. כולם יעשו פרצופים, כולם יראו אותי אותו דבר, וכולם יעשו לי מבטים לא טובים, ואני ארגיש אז לא טוב עם עצמי. כן, אתם רואים, אתם רואים שכולנו בנויים במחשב שמי שמתנהג איך שבעולם לא רוצה שהאדם מתנהג, אתה תתנהג איך שהוא לא רוצה, הוא בנה את כולנו להגיב לא טוב. כולם יגיבו לך לא טוב. ואז אתה תרגיש, איך אמרת? אתה מרגיש לא טוב עם עצמך. פתאום אתה
כולם עושים לך פרצופים כזה. מה, למה עושים? על המקום שאתה מתנהג לא טוב, המחשבים של כולם יתקנו אותך. הם יגיבו לך לא טוב, אתה תרגיש לא טוב. אתה תרגיש שאתה לא בסדר. וכל העולם בנוי ככה כדי לעזור לך. איך בורא עולם מחנך את האדם? איך הוא גורם לכל האנשים בכל העולם לתקן את עצמם? הוא בנה בכל העולם מערכת שתגיב בפרצוף לא טוב כלפי המעשה הזה. יש אדם שהוא כעסן, כועס, כרגע הוא מה? הוא קטנוני, כרגע הוא עושה דבר לא טוב, מתנהג לא טוב, כועס, מתגאה. בורא עולם מחנך אותך על ידי מבטים, אתה נפגע. תבין, נשמה, זה לא הבן אדם. מה פתאום? זה הוא, זה לא הוא. גם אם תעשה את זה ליד ציני, יגיב ככה. תעשה ליד ילד קטן, הוא יגיב לך ככה. תעשה ליד אשתך, תעשה ליד מה? בחורה בחוץ, תעשה ליד בחור בחוץ. כולם יגיבו לך. מה, זה לא הבן אדם שעומד מולי מגיב? לא, זה המובנה בו. כשאתה מבין שתגובות למעשים לא טובים שלך, זה תגובה מובנית באדם, אתה לא תסתכל על אדם שהוא פוגע בך, עושה לך פרצופים, אתה תבין שבעולם מתקן אותי. איך תדע שאתה לא מתנהג נכון? למה לא מחייכים לי? למה עושים לי פרצופים? אבל אם הוא יצא פה. למה אני ככה? למה עשו לי ככה? ולמה פה? למה אשתי לא שמחה פה? למה פה מה? חמותי לא מרוצה? ולמה פה מה בעל הבית שלי? מה? למה מגיבים? זה לא הוא. גם אם היה בעל הבית אחר פה, הוא היה עושה לך אותו דבר. מה פירוש הוא היה עושה לי אותו דבר? מה, זה מובנה אצלו? כן. זה לא הוא, זה הבורא. מה פירוש זה הבורא? הבורא בנה בנו תבונה כזאת. תבונה שאם אתה תתנהג בצורה כזו, כולם יגיבו לך בצורה שיתקנו אותך. ושנייה אחרי זה, הוא יעשה את זה, גם אתה תגיב לו אותו דבר, כי גם אתה מובנה. כל דבר שיבוא אוטומט מאנשים, יש רב דורש, יש רב שדורש, זה מקוון? כן. יש רב שדורש, וכל האנשים נרדמים. למה הם נרדמים? מה יש להם אלה? מה הם? תראה, לא, אין להם כבוד, לא מתביישים, לא מקשיבים. אדוני, הם לא מקשיבים, כולם? כן. אז זה תגובה שלהם? זה תגובה מובנית? או שהם חושבים ועושים? זה מובנה. ראיה, כולם לא מקשיבים לך. אתה לא מאמין. אז תבין, המוח שלהם בנוי להבין שמי שמבזבז לך את הזמן, אתה מציק לנו. אז הם יגיבו, כולם יגיבו, כדי שתתקן. איך יעשו פרצופים, לא יסתכלו עליך. למה? מה יש להם? מה אתה מדבר, נשמה? מה אתה מספר סיפור? סיפרת אותו שבוע שעבר, אתה חוזר עליו עכשיו, עוד שבוע, כל החודשים, בשביל מה אתה מזכיר את זה 1,000 פעם? אז אנשים לא יבואו, זה אוטומט, זה מובנה. אז מה רומזים לך? תתקן, לטובתך, זה הבורא נתן להם בנייה בשכל שאתה תתוקן. וזה לא משנה איזה רב יבוא לפה, אם הוא ידבר את אותם דברים שלך, גם לא הם יעשו את זה. ולמה? כי זה לא מה? לא מעשה שהבורא רוצה אותו. הוא בנה בחברה בנייה בשכל שכולם יגיבו ככה. לכן אדם שמבין את זה, הוא קודם כל הוא לומד על עצמו. איך מגיבים לי? אז אני בסדר. מגיבים לי, הייתי רוצה יותר. היית רוצה יותר שיגיבו בשמחה? תפעל יותר, תפעל יותר, אתה תראה התגובות. רגע, אז זה מובנה אצלו? כן, אז זה בכלל לא הוא. אז אין לי עסק איתו בכלל, זה סתם, הוא מובנה, הוא מגיב אוטומט. תגידו לי, אם אני אזרוק מה? אני אזרוק חזק מול הפנים. אם אני זורק חזק מול הפנים, כולם יעשו ככה? כולם? לא. מי אמר שכולם? לא. למה לא? אם אתה רואה עכשיו מפחדות, תפוס כלפי הפנים, אתה לא תתפוס? מובנה, הגנה. למה? לא, אני זורק עכשיו עליו, גם הוא יתפוס ככה? כן. כולם אם אני אזרוק עליהם, זה אותה תנועה? כן. למה? למה אתם מתנהגים ככה? תתביישו לכם. מה עשיתי בסך הכל? זרקתי מפתחות. למה אתם עושים ככה? זה מובנה, אתה לא יכול לבוא לבן אדם להגיד לו למה אתה עושה ככה. מה פירוש למה אני לא יכול להגיד לו? זה מובנה אצלו. יש בן אדם, אתה צורח מולו. תשמע! כולם יגיבו אותו דבר, מה אתה צועק פה? כולם יגיבו ויעשו לך פרצופים, מה אתה צורח פה? מה, כולם יעשו את זה? כן, למה אתה צורח?
יש איזה רב שיהיה בריא, שמעתם אותו פעם, הוא צועק עליו, על הברית, כאילו, על... הרב דניאל זר. לא, יש איזה אחד, צרכן, משהו. אברהם ברוך. כן, צורח, מה זה צורח? כולם, כל מקום שהוא הולך, כולם עושים פרצוף. למה, למה? זה מובנה אצלהם או לא? זה מובנה או לא? אתה יכול לבוא בטענה אליהם למה אתם עושים פרצוף? לא? לא. למה? כי זה מובנה. אדם שצועק ככה, בעולם רוצה לתקן אותך, לא צורכים. דברי חכמים. בנחת נשמעים. אז למה אתם מגיבים לי ככה? פעם אחת בהדרשה בסעודאי צחק. הוא אומר לו, למה אתה צוחק? אני אומר דברים של אמת. מה, בגלל שאני צורח? אני צורח כי זה אמיתי, אז זה יוצא לי מעלה. אבל לא צורכים ככה. בעולם ברא את האדם שהוא לא ייתן לך לצרוח ככה. איך הוא יגיב? אתה לא יכול לבוא אליו בטענה. זה מובנה אצלו. אשתך, אתה תהיה קמצן, היא לא תשמח בך. היא תעשה פרצופים. אשתך, אתה נפגע מכל דבר, כמו ילד קטן. אז היא תעשה פרצופים, כי אישה אוהבת אדם חזק. עכשיו, מה זה אדם חזק? אדם שהוא פגיע, הוא חזק או לא? לא, חלש. אדם פגיע, אישה אומרת, עם מי התחתן? הוא לא מואר. תראו, זה ילד קטן. כל דבר נפגע, ועד שהוא משלים, לוקח לו שבוע. מה זה זה? יש גבר, נפגע תוך שנייה, מה כפרה? מה? תכיני כוס קפה, תכיני כוס קפה. בוא נבא, לי גבר. עכשיו מה, נפגע תוך שנייה, מה תכיני כוס קפה? יאללה, יודע להעביר אותה. אבל אדם נפגע, שלוש ימים לא מדבר, הוא עושה פרצופים, בוא נעמיד, זה אדם מה? חלש. אז אשתך תתחיל לעשות מה? פרצופים. פרצופים זה לא ממנה. זה מובנה, כי כל בן אדם שרואה מה? כל בן אדם שרואה חלש מולו, ילד רוצה אבא חזק, חייל רוצה מפקד חזק, תמיד רוצה מה? מורה חזק, רב חזק. אדם אוהב, מדינה אוהבת שיהיה מה? ראש ממשלה חזק. כי אדם יודע, יהיה לי קושי פה, הוא יעזור, הוא יתקן את הדברים. אדם אוהב, אדם חזק מולו. עכשיו גם אישה רוצה גבר. מה זה גבר? גבר חזק. מה זה חזק? חזק זה אדם שלא כועס. תראה, תיכנס ליד אשתך, היא תראה. היא תרגיש שאתה חלש. תתגאה, היא תברח ממך. תהיה קמצן, היא תעשה פרצופים. למה היא עושה פרצופים? זה לא היא. זה הקדוש ברוך הוא מתקן אותה דרכה. מה פירוש דרכה? הוא בנה אותה ככה, וזה לא היא. והיא אישה אחרת. נהג אותו דבר, אותם פרצופים. תביא אחרת, תביא סינית, תביא אמריקאית, תביא צרפתית. שים את כולם, כולם אותו דבר. מה קורה פה? מה אתם? שטנץ? כן, כן. זה שטנץ. וזה בורא עולם, וכל זה לתקן אותך, נשמה. אתה רוצה לדעת מתי אתה בסדר? תתנהג, תראה תגובות של אנשים. תראה, תראה תגובות, פרצופים, תגובות, תראה. על פי זה אתה תכיר את עצמך. איך? אולי אני קופץ קצת קדימה. מה צריך לעשות בכדי לדעת שאתה בסדר? מה, החיוך לבן אדם שאתה נכנס? הכל. שבן אדם רואה אותך? הכל. יש בן אדם למשל מה אחר. שהוא מחייך? למשל, אדם קבע עם אשתו בשעה 10 בבוקר. ונהיה 10:10, והוא מתקשר מה? הוא מתקשר אליה, והוא אומר לה, שמי, אני מאחר, וזה, והיא צועקת עליו. למה צועקת? כי אני מובנית, שאם אתה מאחר, קבעת, אני מובנית לתקן אותך שתהיה דייקן. ולמה צועקת? כי אתה החסרת משהו. איך אני אעשה שהיא לא תצעק ואני מאחר? מה אני אעשה בשיחה? תעבוד עליה, תהיה פוליטיקאי. עבדת, שמי כפרה עליך, הלכתי לקנות לך זה וזה, וקניתי לך מתנה, אז התעכבתי, אתה עובד עליה, ואתה רואה שהיא מגיבה טוב. אז מה פירוש בורא עולם? אז אתה רוצה שאני מאחר לשחק אותה? כן. ואם לא תשחק אותה, אתה לא טוב. אתה רוצה לראות שאני אראה לך, תראה מה היא תגיב. אני בניתי בה שהיא תגיב לך לא נכון. אבל גם הוא מאחר עובד עליה, נכון? יש מצווה לעבוד עליה. כי מותר לשנות מפני השלום, לא מותר... מצווה לשנות מפני השלום. למה אתה לא משנה? למה אתה לא עובד עליה? למה אתה לא עובד עליה? למה אתה לא עובד? הנה תראה את התגובה שלה. היא מי קולטת שאתה משקר אותה? איך? היא מי קולטת שאתה משקר. אז אתה לא יודע להיות פוליטיקאי. כן. אז אתה לא טוב, אז היא תגיב לך. פעם הבאה תהיה שחקן יותר גדול. אני אומר לי, למה אתה מתקשת לנתניה דבני? לא, זה לא הליכור, לא הליכור. לא, הליכור. אני אומר, למה אתה מתקשרת? למה אני מתקשרת? יפה, פוליטיקה. כן. יפה, מפיל עליה את התיק. נכון, נכון? סוג של פוליטיקה יפה. והיא כועסת באותו זמן? לא. לא, למה? הוא הוסיף פוליטיקה. מה, אז בורא עולם רוצה את זה? כן, מצווה לשנות מפני השלום.
השם אומר לשמואל, לך תמשוך את דוד המלך למלך. אבל שאול מלך, הוא יהרוג אותי. שאול יראה אני ויארגן, אומר לו, אז תיקח כבשה, תעשה את עצמך, הולך להקיף קורבן בשילו, ותיכנס לאישה, היא תמליך אותו. בעולם, מה אתה מתכוון? לעשות לו קומבינה? כן, מה, אתה לא מבין? אני אומר לך, תעשה קומבינה. בעולם, זה אתה? הלו? הלו, בורא עולם, זה אתה? קומבינה? אתה מלמד אותי לעשות קומבינות? כן. אני מלמד אותך לשנות מפני השלום. אתה רוצה למות? דוד הומלץ. אתה רוצה למות? שאול היה... אתה רוצה למות? לך תמשוך לדוד, מה? מלך בלי קומבינות. לך. תראה, את אשתך תאכל אותך. תגיד לה, אני מאחר בלי קומבינה. היא תאכל אותך. למה? כי בעולם בנה לה שהיא תתקן. הבריאה, כולם, כל מי שתאחר לו, הוא יכעס. למה? כי אני מה? רוצה לתקן אותך שאם אמרת דבר תעמוד בדברים. כן? לא, היא תיכעס. ואם קומבינה, מעולה. אני אוהב מאוד שאתה משחק אותה. מאוד. בעולם מאוד אוהב את השחקן. למה? כי שחקן זה לרצות. כשאתה מרצה בן אדם שפגעת בו, השם אוהב לרצות. זה נקרא לרצות. אתה איחרת, נכון? היא חיכתה לך? תרצה אותה. מה זה לרצות? שחק אותה פוליטיקה. זה נקרא לרצות. למה אתה לא מרצה? בכל פגיעה, לא... היא יכולה או לפגוע בך, או באמת אתה אחר, היא תצעק עליך, ואז תעשה, תרצה אותה. אפשר לפני שהיא תיכעס, תעשה לה פוליטיקה, תרצה אותה. ומי עשה את זה? בורא עולם עושה את זה. אהרון היה עובד על זוגות. איך אתה עובד עליהם? פני השלום. השם שמח בך. אתה הולך לעשות שלום בית, אתה לא מצליח. למה? למה אתה לא מדבר הרבה? למה אתה לא מדבר עם אנרגיה, נותן כוח שם על הזוג, מדבר כזה, תשמעו, כדאי מאוד. אתה באת לעשות לנו שלום פה או להרדים אותנו? אני יודעת לישון. אתה באת לפה, אתה צריך לבוא עם כוח, לתת כוח לזוג. אתה לא יכול לשבת פה ולהגיד, תהיו בשולם. עשיתי שלום בית. מה זה? תפעל, אז אתה רואה שלא לא, לא ירצו אותך וזה. למה הם מגיבים ככה? הם פרצופים והם לא... אני באתי לעשות לכם שלום. ככה עושים שלום? איך תעשה שלום לאמא שלך? תרדים אותה. מה, אנחנו באנו לישון פה? אתה באת לעשות שלום, לא? אז תפעל, לא תבוא פה ואחרי זה יגידו, הנה, גם הרב הזה ניסה לעשות שלום ולא הלך. הוא לא ניסה בכלל. זה לא נקרא לנסות, סתם. לכן, אדם צריך לדעת, התגובות של האנשים זה בורא עולם. הוא בנה בנו מערכת בכולם, שכולם יתקנו את כולם. עכשיו, אתה לא תיכעס, תראו, צדיקים. מי שהבין את זה, הוא מתחיל לראות את הבורא בתגובות של האנשים. זה נקרא, איך בורא עולם יבוא, יגיד לך, משיח, אתה לא בסדר. איך הוא יגיד לי? איך בורא עולם יגיד לך? אתה עכשיו כועס, איך תדע שאתה לא בסדר? איך? בורא עולם לא אומר, הוא אומר לך. איפה הוא? הנה, תראה. הוא ברא את כל האנשים שיגיבו לך בצורה כזו. מי זה בנה את השטנץ אצלהם? הלו זה שטנץ, אתה מודה שכל מי שיעמוד מולך יעשה ככה, נכון? זה הבורא. ואז אתה תבין עם התגובות של האנשים, אתה תקן את עצמך. אה, יפה, ככה. אה, פה אני צריך ככה, פה אני צריך ככה. אה, יפה, פה אני אעשה את זה, פה אני אעשה את ההוא, יפה. פה אני אעשה כך, פה אני אעשה כך. אה, הנה, הוא מגיב לי ככה, אז אני לא שלם. אז למה פה? מה חסר לי? אתם יודעים איזה השגות אתה תלמד? אתם יודעים איזה דברים אתה תגיע? בוא נעז, בעולם הוא אוהב שאני אעשה ככה, נכון? אז הוא רוצה פה, יש בן אדם, הולך פותח חנות, בתוך פסאג', שלוש קומות למעלה, על הגג, בתוך מה? מחסן, פותח חנות בגדים. והוא מתפלל, בעולם, הפרנסה בידך, אני מאמין שהכל מידך, ואתה תביא לי פרנסה והכל. ילך לו או לא ילך לו? לא ילך. למה לא ילך לו? איפה הלכת, פתחת לשם? בתוך פסאג', קומה שלישית, במחסן למעלה, ונעלת את הדלת של הגג, רק אם הסוכים יבואו? מה פירוש? אז איך יבואו אליך? מה, אז בורא עולם, אז מה אתה מתכוון? שאני אעשה ברחוב? כן? ואני אעשה ויטרינה נקייה? כן? ואני אעשה השתדלות? כן? אם אתה לא תעשה השתדלות, ואני אשלח לך לגג עם עסוקים אנשים, אז יראו שזה אני. אני הכבאתי את עצמי בהשתדלות. אדם יושב ואומר בורא עולם. בורא עולם יביא לי לפה מה? אוכל. בורא עולם יכול להביא לו לפה אוכל? כן. והוא יביא לו? לא. הוא יכול להביא לו? כן. הוא יביא לו? לא. למה? כי זה העולם. איך אני אסתיר את עצמי? אם אתה לא משתדל, אני לא נותן לך, ואז אתה תאמין שההשתדלות היא מביאה, ואני רוצה שתשתדל, ותאמין שזה אני, כי אני יכול להביא לך גם לי, אז למה אתה לא מביא? זה המחבואים. אז מה אתה עושה? שאתה לא עושה השתדלות, עושה על הגג,
אתה גורם לבורא עולם להביא לך ולגלות את עצמו. זה כמו שילד משחק עם אבא שלו מחבואים, הילד הולך להתחבות, איך שאבא מרים 1, 2, 3, 10, אני פה אבא. מה עשית? מה גילית את עצמך? זה מחבואים. אתה יושב מחכה שיבוא פרנסה, השם ישלח לך, אז בורא עולם גילה את עצמו. אז איזה מחבואים זה? העולם נקרא עולם מלשון? העלם. בתוך העלם תמצא אותי. אצלנו אומרים, אתה תשתדל, אני אתן את הברכה. נכון, תגיד את זה בבוכרית. אתו חרקת, אמה ברכה. כן, גם בפרסית זה ככה. כן. דומה קצת. אתה תעשה השתדלות, אני אתן. למה? כן, אם אתה תשב כל יום, יפול... למה? למה לא ייתן? אסתר. כי אם אני אתן ואתה לא תעשה, אתה תראה שזה אני, אז הכל, אין ניסיון. נכון. אתה תשתדל ותאמין שזה אני. ארדוף אויביי, ואשיגם. ולא אשוב עד כלותם, ואני יודע שכל זה אתה. זה... חזקיה לא יכל לעמוד באמונה הזו. אמר בעולם, אני הולך לישון ואתה תנצח לי, אז אני יודע שזה אתה. אבל לרדוף, ועם חרבות, ולנצח, ולהגיד שזה אתה, איך זה אתה? לא, זה אני. אם אני הייתי עושה פחות לאט, הוא היה דוקר אותי. זה... חזקיה לא יכל להגיע לדרגה הזו. אבל דוד המלך אומר, דוף אוהבי ואשיגם ולא אשוב עד כלותם, ואני יודע שזה אתה. לדוד ברוך אדוני צורי, עם למד ידי לקרב, אצבעותי למלחמה, מחסי ומצודתי, משגבי ומפליטי לי. ודוד המלך, איך שהיה חוזר מלחמה, ישר אומר, זה בורא עולם. כותב, מהר. שיזכור, זה בורא עולם, זה לא אני. אתם רואים בסרטים. סרטי מתח, שיש את השחקן הראשי, הוא יורה בכולם, הכל פוגע. שיורים בו... כן, אתה רואה שזה אבימיין, שלא מבין, זה אבימיין לא רוצה שיפגע, זה כדור לא פוגע. הכל גם בורא עולם עושה, אבל אתה בשטח נראה לך שלא, לא פוגעים, הם לא פוגעים, כן? אז הסוד שהיום למדנו, שאנשים שמגיבים לך, זה בורא עולם מתקן אותך. זה בכלל לא הבן אדם. זה צריך להישמע לתגובות. לתגובות, לפרצופים. להתייחס. לפרצופים. ולנסות לשדרג את האנשים שיעשו, שיחכו אליך, שיחכו אליך. יפה. תתקן את המעשה שבוא נראה, הם מגיבים טוב, יופי, ברוך השם. שהתגובה תהיה יותר טובה, גם של האישה, גם של הילד, שיגרום לו לרוץ אליך, לחבק אותך. בדבר שהוא למשל מול כופר, אתה עושה איזה דבר ועכשיו אתה צריך שהוא יחייך לך. על אלה לא מדובר. כי הכופר שאתה, מה תעשה? אתה תשמור שבת ותעשה ויצחק עליך, למה אתם לא, עושים צבא, למה אתם מה, שומרים שבת, אסור לנסוע. גם בזה אתה צריך להשתפר. איך? תראה, החילונים עושים לדתיים פרצופים, לחב"ד הם עושים פרצופים? לא, לא, חב"ד פחות. למה? תשמע, בני אדם האלה לומדים תורה ועושים חסד, עוזרים לציבור. סימן שמה בורר העולם רוצה? חסד. תלמד ותעשה גם, תעזור לציבור. תראה, מכבדים אותם, נותנים להם להדליק משואה. אבל מה? למה הם מגיבים להם ככה? למה לנו הם לא מגיבים? תלמד, למה הם לא מגיבים? למה הם לא מגיבים לך ככה? למה אתה יושב ולא מה? ולא עושה. קום, אדם לעמל יולד, ללמוד על מנת ללמד. קום, תלמד, תעשה חסדים, תעזור לבריאה. הבנתי. בכל דבר, תראה מה התגובות של האנשים. מה התגובה? והתגובה זה בורא עולם, כי זה לא הוא, זה מובנה. מי אמר לי שזה מובנה? תראה, גם הוא מגיב אותו דבר, גם הוא מגיב, גם הוא מגיב, גם הוא מגיב. יש אדם אחד שהשם ברא שהוא עושה דבר לא טוב ולא יגיבו לו. מי זה? יש תגובה אבל מוחבט, זה גאוותן. גאוותן העונש שלו, שכולם לא מראים לו שהוא גאוותן. הוא מתגאה, כן, בונה, איזה יופי אתה, מה זה חזק אתה, איזה זמר אתה, סתם, צרצר, ואיזה מה, למה אתם לא אומרים לו, למה אתה לא עושה לו פרצופים? לגאוותן? אדרבה. הגאוותנים, יש להם גיבנת, למה תרצדון ערים גבנונים? הקדוש ברוך קרא להר הכרמל והר תבור גבנונים, לשון גיבנת. כי כל המתגאה הוא בעל מום, ואיפה הגיבנת שלו? מאחורה. הוא לא רואה אותה ואנשים לא אומרים לו. הגאוותן, העונש שלו זה, מה העונש שלו? בגלל שזה דבר חמור, בעולם מראה לו רק בקצת. כן? מראה לו בקצת, לא מראים לו אנשים הרבה. בשאר כל הדברים יבואו תגובות.
יש אדם כעסן בבית, יש, הנה, אישה התקשרה אליי לפני השיעור, אני נותן שיעור לאברכים על שלום בית, הרבנית קשי נותנת להם ביום שלישי, אז הם ביקשו שיבוא רב ייתן, כמו שפה עשינו, אז אני נותן שם לחולון, אז הם באים, אישה התקשרה אליי לפני השיעור, אמר לי הרב, בעלי הוא נשמה טהורה, אין עליו, אבל הוא כועס עם הילדים, מה יש לי, ילדים קטנים בני חצי שנה, הוא כועס עליהם, מי זה כועס על ילד בגיל חצי שנה? הוא אומר, הוא יכול לתת לו פליג גם. וגם יש צעצועים, יש קצת זה, הוא נלחץ, ומה תמיד רוצה, הוא אומר, הרב, איך אפשר ארבע ילדים סדר? אמרתי, אני אדבר איתו. עכשיו, מה דיברתי? לא ישירות. אמרתי, רבותה, אישה אוהבת אדם חזק. עכשיו, אדם כעסן, הוא חזק או חלש? חלש. אישה רואה שהגבר כועס על ילד בן חצי שנה. מה היא רואה מולו? ילד, מה זה? צ'יפס. מה, אתה גם ילד. אה? אתה ילד קטן? מה אתה כועס על ילד קטן? או כועס כל הזמן, או ש... הכל מפריע לו. אז הבחור הבין את זה טוב, היא לא אמרה לי מי זה בעלה. אמרה לי, הרב, אני לא רוצה להגיד מי, לא רוצה לפגוע בו, הוא נשמה טהורה. לא אמרה לי. היא התקשרה אחרי זה יום למערב, אל תשאל, איזה, הוא בא, מה זה שמח, ומה זה זה, אומר לי, וואי, תראי מה זה, אל תגיד לו, אתה לא בסדר, תגיד לו, אתה אישה אוהבת חזק, גבר חזק, מה זה חזק? דעה להעביר אותה, הילד צועק, מפריע, מקפיץ אותו, זה, שמח, או, זה גבר, זה גבר, ועכשיו אתה רואה חיוכים מאשתך. למה פעם שעברה כעסת עליי עכשיו מחייך? עכשיו אתה בסדר. השם ברא לה שהיא תראה לך. אתה שומע בגינה, אשתך אומרת לחברה, לא יודעת מה יש בעלי, כמו תינוק, נלחץ מילד בן חצי שנה. למה היא אומרת כך? זה מובנה אצלה. גם היא תגיד על בעלה אם בעלה התנהג ככה, גם סיני, גם אמריקאי, גם צרפתי, מה, כולם אותו דבר? זה מובנה! גם אתה, אם היית אישה, היית אומר את זה. ראיה, תשנה רגע, תקפיץ את הילד, שחק איתו, כפר על בעלי, אין עליו בחיים. מה קרה? השתנית, אני לא השתניתי. אני מובנית לתקן אותך. זה לא אני בכלל, אני מובנית. תראה, אנשים עושים דברים לא טוב, אנשים עושים להם פרצופים. מה, אתה לא יכול בלי לעשות פעם? מה אכפת לך? מה, אתה אבא שלו, אתה בעל חנר? לא אבא שלו, אני לא יודע, יוצא לי לבד. אתה פתאום רואה על עצמך שאתה מגיב, אתה מגיב מה? אוטומט. אז רגע, מה אני מגיב? מה אני... אז יש לי מובנה לתקן אותו, אתה רואה? אתה רואה? יש בך בנייה שאתה נוצר שכל מי שבסביבה שלך אתה תחנך אותו. והוא יחנך אותך. וכולנו נחנך אותו, וכולנו נחנך אותו. כולנו מובנים. ואז אתה לא כועס, לא על אשתך, לא על אנשים שלא מקשיבים לך, לא על הילד שלך שאתה מלמד אותו, ומה? לא רוצה ללמוד. למה אתה לא עושה לו? מה? מה, מלמדים כמו טוקי כזה יבש? תכניס קצת פלפל, תכניס מה? כל מיני ממתקים, תכניס קצת פרגונים, תן לילד, אל תעמיס יותר מדי, ככה מחנכים? לא, אז יעשה לך פרצופים, לא ירצה ללמוד. אבל שיש מורה בבית ספר, בוא נא איזה מורה, כולם אוהבים אותו. יש מורה אחר, לא סובלים אותו. שתיים מלמדים. אז למה אותו אתם אוהבים ואותו? הוא לא מלמד נכון. אז כל הילדים עושים לו פרצופים. והוא מלמד, כולם מחייכים לו. מה ההבדל? מה, מאיפה אתם יודעים את זה, ילדים? אנחנו לא יודעים, זה מובנה, לא יודע, לא סובל אותו. ואתה לא סובל אותו. מה קרה לכם? כולכם אותו דבר? מה, למדתם את מי לאהוב, את מי... לא, לא יודע, זה אוטומטי יוצא לנו. אותו לא סובלים, אותו אוהבים. זה מובנה בהם. אז מי הלא בסדר פה? המורה. ואיך מחנכים את המורה? הפרצופים של הילדים, התגובות של הילדים. וזה בכלל לא הילדים, זה בורא עולם. הוא מחנך אותך דרך העומדים לידך. מה הפירוש הוא מחנך אותי? הוא בנה בהם מידע, איך קוראים לתוכנה הזאת, החדשה? לא, זה שעכשיו... בינה מלאכותית, הוא בנה בינה מלאכותית באנשים שאיך שאתה פועל לא נכון, הם מגיבים לך עם פרצופים. אם כל האנשים היו יודעים את זה, היה טוב. כן. אבל הרב זה גם גישה. הם לא יודעים, תדעו, זה יסוד אדיר. עכשיו תראה מה יקרה לך באמצע השבוע הזה. אתם יודעים מה קרה בבית כנסת אצלי?
עכשיו מסתכל כן, אתה יודע איזה יופי זה, אתה מתחיל מה אנשים הבינו. עכשיו יש אצלנו כאלה דוברמנים בבית כנסת, בכל חברה יש מה אחד דוברמן, נכון? עכשיו אתה אומר לו את זה, הוא מרגיש כל היום מה שאנשים איתו לא רוצים להסתכל עליו, אז הוא הרבה יחייך כדי שהוא מבין זה לא הם בכלל, אלא מה? יותר סחבג, יותר נחמד. הוא מבין זה לא הם, זה בכלל מובנה בהם, זה הכל מובנה בהם, זה לא הם בכלל. כן? ואז הוא עושה, הוא מקבל חיוכים. אז רגע, מה, השתניתם? לא ישתנה כלום שם. אתה מפעיל להם. אתה מפעיל להם את מה? את התגובות. אתם רוצים לראות איך כולכם, מה? מחייכים? אני אעשה דבר מצחיק, כולכם תחייכו. למה? אני יודע שמובנה בכם שאם אומרים דבר כזה וכזה, כולכם מה? כן? בדיחה, בדיחה חזקה, כולכם מה? תצמחו, תצמחו. אני אגיד לכם דבר עצוב, כולם מה אתה אומר? זה יניב גבע, עורך דין. אז כן, שמעתם על הילד שנדרס מהמסעית, מושב בן זכאי. ילד בן 8 מסכן. זה יניב, העורך דין מיבנה. התקשר אל היום חמישי, לא, 4 שיחות, לא הבנתי למה, הוא בדרך כלל לא... היה הלוויה והוא רצה שאני אבוא, והיום הוא אמר לי את זה, האחיין שלו בן 8. יום חמישי היה לו חופש מהבית ספר, הלך לסבא שלו למושב, והדודה גם גרה שם. הולך לדודה, הוא אמר לה, אני הולך לכן, אני הולך לסבא, סבא עובד ברפת. אמר לו, אבל עוד מעט סבא בא עם הרכב גולף הזה שיש להם לה... אמר לו, אני עם האופניים, נסע לאט על המדרכה, מסכן איזה נהג מסעית, מקריית שמונה, הוא היה צריך לנסוע לדרום, הוא התבלבל, נכנס לבן זכאי, התבלבל! נכנס, טעה, יצא דרך הקורקר, הילד עבר, בום, רג אותו במקור, והאחיינית, הבדודה שלו בוכה, צורחת מסכנה, והסבא בא לקחת אותו, הוא רואה ילד מת על הזה ליד המסעית, בא לעזור לילד, רואה זה הנכד שלו. מסכן הזה. ועכשיו האחות היא הדודה ששלחה אותו, כולם... תקיפות מצפון, והסבא למה זה קרה אצלו, והנהג מסעית מסכן, וכולם כפרת עוונות, והמשפחה. עכשיו, איזה תגובה יבוא לכם? עצב. כולם עצובים. למה אין פה אחד שמח? מובנה. מובנה. לא יכול להיות שמישהו ישמח פה, אין דבר כזה. מה זה אין דבר כזה? מישהו ישמע את זה, מה אתה אומר, פגע בו חזק? אין דבר כזה, לא יהיה פה אחד כזה. סינים יהיו, סין, מה זה חולי נפש? המובנה הלך, כן? מה זה חולי? המובנה הלך. סינים ישמעו את זה, גם יהיו עצובים, אמריקאים, צרפתים, אתה רואה מה עובד אצלהם עכשיו? המובנה, זה בכלל לא אין, זה המובנה עובד. אני עכשיו אספר בדיחות פה. יש אחד יושב, יבכה פה, זה חיים על הפנים. יש דבר כזה? אתה באמצע בדיחות, מה שייך עכשיו? כן, אתה לא, תספר בדיחה. אה? תספר בדיחה. אישה אחת שמנה, צעקה על בעלה. אבל קודם כל תוריד עיתון. תוריד עיתון. כן? זה הרב לסה שיהיה בריא. קודם כל תוריד עיתון. לא את הטון, תוריד איתו. כמה הייתה סוכלת, מסכנה? שלוש טון. תוריד איתו. אז תורידי. כן. הוא אמר את זה לא מזמן בהידברות. קודם כל תוריד איתו. אז איך הקדוש ברוך הוא מחנך אותנו? על ידי פרצופים. על ידי פרצופים, על ידי תגובות. כן, תגובות של אנשים. כשאתה רואה תגובות, מהיום אתה יודע שזה בורא עולם, מה? מחנך אותך. איך אני אשפר? נו, תשפר את עצמך שיתנהגו אליך יותר נכון, יסתכלו עליך. יש בן אדם שמן, שאצלנו אחד בבית כנסת מסכן, ככה, הוא לא יכול לשבת על כיסא, לא מכיל אותו כיסא. אז הוא לא יושב בבית כנסת, הוא לא יושב בפנים, הוא יושב על המדרגות, אנחנו במקלט, או שהוא הולך אחורה ועומד, או ששם לו איזה. עכשיו, איך כולם מגיבים לו? פרצופים כזה, לא נעים. למה? מה עשיתי? מה זה מה עשית? איך הגעת לממדים כאלה? איך הקדוש ברוך הוא יתקן אותך שתרזה? איזה פרצופים? פרצופים. כולם יעשו פרצופים? רובם. כולם? כולם. מה זה כולם? יזיזו את הראש כאילו לא נעים, זה נקרא. זה נקרא, זה פרצופים. הוא רואה שמה מסתכלים, מעבירים את העיניים וזה, לא רוצים... זה תגובות של מה... רחמנות. ואז מה קורה לו? מה הוא מבין? שמה רוצים ממנו משמיים? שזה... תרזה. שישתנה קצת. תרזה לטובתך. שים לב לטובתך.
בעולם בנה בכולם, מתנה, בנה שם. בכולם, שכולם יגיבו להגן עליך. תתקן לשם, זה לא לרעתך, זה ייתן לך חשק מה להחזות, ואתה תהיה בריא יותר. כן, וזה כן עובד, אני עכשיו מנסה לחזור אחורה בזמנים, כשהייתי בעבודה, אני חור לו, כשהייתי בכעס, באיזשהו משהו, באיזשהו זה. תגובות, תקנו אותך. למה עשית ככה? למה עשית ככה? למה עשית ככה? התגובות. אז יש תגובה, ואז אתה מנסה להצדיק את עצמך, להצטער, ופעם הבאה, אני לא אעשה, אולי אני אקשר אליי, אולי אני אגיד סליחה, אולי גורם לך לנסות לתקן את עצמך, להגיע למצב יותר טוב מהמצב שהיה. כל הפרצופים האלה וכל ה... כן, מי גרם לך? הפרצופים. מה, מישהו דיבר איתך משהו? פרצופים או תגובות. ואז אתה שוקל ורואה, וכל זה מי זה עושה? הבורא. הבורא. איך אתה יודע שזה בורא? תראה, זה מובנה בו בכלל. זה לא הוא התפרץ בכלל, זה לא הוא עשה את הפרצוף. מובנה בו, הוא עושה פרצוף, הוא חושב שהוא פועל, אתה לא פועל בכלל. כן? שאני עכשיו מספר משהו... מנגנון שנתנו. כן, כן. לכולם, כל העולם. איפה שלא תלך. כן? אדם הולך לסין, כולם יושבים על הרצפה ואוכלים עם מקלות. 100 אנשים פה בסין יושבים על הרצפה ואוכלים עם מקלות. הוא יושב על השולחן, אוכל עם מים כף. יעשו לו פרצופים? כן. כן. למה? מה לא טוב בי? כתוב, בסיני תהיה סין. בסין תהיה סיני. דרך ארץ לא משנים ממנהג המקום. מנהג המקום לשבת על הרצפה, תשב. לאכול עם מקל, תוכל עם מקל. אלא אם כן זה גובל באיסור תורה, אתה עובר על דבר, לא נוגע בדבר תורה, דרך ארץ, תעשה כמו המקום, לא, יגיבו לך, יסתכלו עליך. מאיפה צריך? כולם יעשו פרצופים, כן, למה אתה שונה? ומה אני לא בסדר? אתה משנה ממנהג המקום, אתה עובר על איסור, אז בורא עולם ברא באנשים שיגיבו לך לא נכון. מה, אבל גם על מקל בסין ואני יושב על שולחן, מה קשור שיגיבו לי? כי בורא עולם רוצה שתנהג כמנהג המקום. אז הוא יצר להם מה בתוכנה, הם יגיבו לך. הם יגידו, אדם משוגע, זה אדם זה, אין לו דרך ארץ, ועשו לך פרצופים, יתרחקו ממך, כולם ילכו לשבת שם, עד שאתה תשב על הרצפה, תוכל עם הקלות. עכשיו כולם מתקרבים, איך קוראים לך, יעקב? אתה רוצה ללמד אותך איך אוכלים מקל? בוא תראה, אתה תופס ככה, ייפול לך בעדך, איך כולם יהיו נחמדים? ישבת על הרצפה, התחלת לאכול עם הקלות, נהיית עם דרך ארץ. מי הביא אותך לזה? המבטים שלהם. התגובות שלהם. אשתך שמגיבה, זה בורא עולם מגיב. הילדים שמגיבים, השכנים שמגיבים. היית יכול לעשות יותר, למה לא עשית? אז הנה, הבורא עולם מראה לך. בדקויות עוד יותר. מה, אני לומד תורה? למה אתה לא עושה חסד? יגיבו, מה, אז מה, אתם שונאים תורה? אל תגיד את זה. הם לא שונאים, הם מגיבים לך כדי שתתחיל לפעול. נו, תפעל, תפעל, תעשה, תראה איך יאהבו אותך. נכון, בוא נה, תראה, אז אוהבים אותי, עושים. כן, יש בית כנסת. רק פועלים פה בשביל אלה שילמדו תורה ותפילה. נו, ומה עם השכנים? למה אתה לא דואג? תראה חב"ד, עושים מצעדים בל"ג בעומר, דואגים גם לחברה החיצונית, לא רק לעצמך. אז הקהל רואים, שמע, בוא נה, יפה, הם פועלים, עושים למען החברה והכל, יפה מאוד. בחו"ל. ליד הבית כנסת של הרב חיים יש מתנס. אתה מנהל את המתנס, מאוד שונא דתיים. מאוד. אז פעם אחת, לידינו יש בוחרים במקלט. פה הבית כנסת של הרב חיים גדול, פה יש מקלט, הבוחרים לקחו את המקלט. הם הלכו לב לביו, דיברו איתו, אספו כספים, קיבלו היתר מהעירייה לבנות פה, צמוד לרב חיים. עכשיו פה אין הרבה מקום. מה היא עשתה מהר? הלכה הזמינה עצים, וכל אלה שתלה פה עצים של מאכל, ידע דתיים לא עוקרים עצים. מהר שתלה. עכשיו, מי שהביא את העצים, זה הבחור שלמד אצלי בתהילים שהוא היה קטן. אז הוא ראה אותי, מה נשמע רע, מה זה, שנים לא ראיתי אותך, חיבוקים, נשיקות, מה איתך, מה אתה עושה, בדיוק היא הגיעה. אז אני מדבר, מחבק אותו, היא אומרת, אתה מכיר אותו? אז הוא אומר לה, כן. מה הוא בשבילך? זה הרב שלי, הוא לימד אותי שהייתי בשיעור תדעי. כן, מה, אתה היית דתי? הוא הולך עכשיו בלי כיפה כזה, אבל הוא דתי. מסורתי. מה, אתה היית דתי? אז אמרתי לה, תראי, ואני יודע שהיא שונא דתיים, אז היא אומרת לי, כמה בתי כנסת אתם צריכים פה? יש לכם המון בעיר, בשביל מה עוד אחד פה? אז אמרתי לה, תראי צדיקה, למה את נגד? תגידי לי, שההורים שלך היו בחוץ לארץ, היה מתנס,
היה בית אבות, היה מקום משחק לילדים, לא היה. איפה המרכז היה בכל מקום? הבית כנסת. הבית כנסת זה היה בית אבות, הבית כנסת זה היה מרכז קהילתי, הבית כנסת זה היה מקום חינוך, היה מקום שהילדים היו משחקים, הבית כנסת זה היה המועדון. היה המועדון של הכל, היה בו חוגים, חוג למה לגמרא, חוג לזה, היה מה בית אבות, הזקנים היו באים שם, היה להם מקום מה להיות, הרב היה מעסיק אותם בכל מיני דברים, אז לא בחוגים. באנו לארץ, נשארו גם המועדונים שלנו להבדיל, זה הבתי כנסת, וגם אתם, פיתחתם גם. שמעתי, אמרתי לה, למה צריכה להיות נגד? את משלימה את מה שאנחנו עושים, ואנחנו משלימים. אמרתי לה, תראי, כמה יש לך כבר, הם עשו בית תמחוי, נכון? והמועדונים היום עושים אוכל לזקנים. נכון. מביאים אותם. אמרתי, תראי, כמה זקנים יש לך במועדון אצלך? כמה במתנס יש לך? 25, 30? לנו יש פה קרוב ל-60 זקנים. באים בוקר, צהריים, ערב, שחרית, מנחה, ערבית, שומרים דברי תורה, מדברים אחד עם השני וכו'. אין לנו חוגים שלך. אתם משלימים חוגים, הצגות, כל מיני דברים. אנחנו מעסיקים אותם רוב היום. אתם גם מעסיקים אותם שעה, שעתיים ביום. יש השלמה, למה את רואה את זה בתור נגע? איפה הזקנים? אם לא היה פה מועדון, איפה כל הזקנים היו אצלנו? איפה הילדים משחקים? סביבה, סביבה בית כנסת. איפה החברה? אני יוצא החוצה, אני מכיר את כל השכונה פה, את לא מכירה את כולם. למה אני מכיר ואת לא? אנחנו הולכים לבית כנסת, זה 100 איש, אני כבר מכיר 100 איש. אני מתפלל פה, אני מכיר עוד 100, עוד 100. אתה הולך בשכונה, איפה שאתה לא הולך, כולם עם הידיים ככה. נשמע. חילוני עובר, לא מכיר אף אחד. אז אמרתי לה, אז אומרת, שמעתי. קח את הטלפון שלי. חליפה איתי טלפון. תהיה איתי בקשר. כאילו, אמרת לה דבר חוכמה. אמרת לה, הנה, פתאום היא השתנתה. התגובה מה? אז למה אתה לא אומר? אתה לא אומר, אני אשנה אותך. אתם לא עושים כלום. למה אתה לא מייחצן את התורה? אז הנה, תראה את התגובות, היא עושה לך פרצופים, בשביל מה אתם צריכים כל כך הרבה? למה זה? היא צודקת או לא? כן. הנה, תראה, המובנה שלה עובד. המובנה עובד. אז מה לא טוב בי? מה לא טוב לך? הכל טוב. רק דבר אחד לא טוב. מה? אתה לא מסביר. גם לא להסביר זה בעיה. למה אתה לא מסביר? נו, ואם אני אסביר, תנסה, תסביר, תראה תגובה. בוא נחליף טלפונים. נכון? להסביר, לכולם. אתה לא תסביר, גם דבר בלא דעת לא טוב, אומר שלמה המלך. למה אתה עושה דבר בלי שכל? למה הבן אדם לא צריך להבין אותך? תיחצן את עצמך. בחורה חזרה בתשובה, באה עם חצאית וזה, האמא, מה עכשיו תהיה לי חרדית וזה? מתחילה עם לחץ עם הזה. מה אני לא בסדר, הרב? אני חזרתי בתשובה, למה היא מגיבה ככה? ככה מגיבים? למה היא מגיבה ככה? כי את לא בסדר. מה אני לא בסדר? תסבירי. היא פוחדת. תסבירי, למה את לא מסבירה? את לא מסבירה? כל הזמן היא תעשה לך פרצופים וכל הזמן תגובות לא טובות. מה חסר בי? תגובה. רק תסבירי. זהו. אני נותן שיעור לבנות במדרשייה. אז תמיד הם התלוננו את הרב. אז אמרתי להם, תבואי הביתה. אמא, תגידי, אל תפחדי, אני... תרקדי לה ככה עם החצאים. תעשי לה, תצחקי איתה, תרקדי איתה. אז האמא תראה שהתנין לא נושך. כן? תעשי את הצחוקים, אמא, אני לא עכשיו אלך להיות דוסית וזה, אל תפחדי. ותסביר לה וזה, יאללה, בואי, מה אתה, בואי נכין עוגה, בואי נצא, בואי נלך איתך, זה מה? אל תדאגי, אמא, אני לא... כן, זה בסדר. לא, אבל לא תביא לי את הילדים, מי לא יביא כפרה עליך, אני לא אביא את הילדים. בואי נראה איזה ילד לא יהיה מדבוק אליך, עד שאת תגידי לי, תקחי אותם. למה את לא עושה פוליטיקה? למה את לא מייחצנת את התורה? למה את... נו, מה? אבל למה היא עושה לי פרצופים? כי חסר לך משהו. מה חסר לי? תבדקי. תיחצני, תצחקי את ה... ככה בור עולם רוצה שאני אהיה? כן, מה, נהיית תהיה? נהיית משוגעת? נהיית מופנמת? מה נהיית? רובוט? נו, תצחקי, תראי להם, הכל טוב, מה רע בזה? ככה אתה רוצה? כן. יהושע בן נון. כובש את הארץ, רחב הזולה, כל הגויים היו איתה. הלך ומה הראה לה מה זה עם ישראל, הסביר להם בקדושה והכל, התחתן איתה. אשתו של מי? של יהושע, רחב הזולה. מה יצא ממנה? ירמיה הנביא. מה הפירוש? תיחצן את התורה, תראה להם מה זה תורה. אלה היהודים, הם מופנמים, הם לא, זה לא שום דבר נשמה. גם את יכולה להיות צדיקה, אבל אני הייתי זה, לך היה מותר, אתה היית גויה. אז אני נכנסת תחת הזה, תהיה צנועה, בעל, ילדים, אישה. משפחה, תסביר לה, הכל, כן?
מה אתה אומר? אבל מי ייקח אותי? אני! אתה תיקח אותי, אבל אתה הנשיא שלנו, מה הבעיה? את אישה מאוד מכובדת. אבל אני הייתי אישה זולה, אתם קוראים לי זולה. היית עד עכשיו כי לא ידע. מה, ברצינות, אתה תיקח אותי? כן, החופה בשעה 8. אני? רחב הזולה, את היית זולה, עכשיו הצדיקה, יצא ממך ירמיה הנביא. מה, אתה צוחק? לא צוחקים, אסור לצחוק. לא, באמת עכשיו, איך זה מסדר? האישה, מה? צדיקה, וכמה נשים, בנות היו בזה, חזרו בתשובה, בתים, קדושים וטהורים, מה? מה הבעיה? אורי זוהר, איך חזר בתשובה? מה, רק גברים מותר להם? נשים אסור להם? אני מנגרים אומרים את זה ככה כל הזמן. מה, רק לך מותר לפתורם האלה להיות איזה? מה, האישה היא חזרה בתשובה? לא, זה כאילו פגם, אז מה, פגם הזה איך? איפה היוחסים פה, מסתדר? נכון, מה עם יוחסים? יהושע בן נון, וכך האישה, אבל לא, היא הייתה אישה מאוד מכובדת. רק להם, זה כמו להדליק אור בשבת. זו אישה שמגרדת את היד כל היום. איזה כיף. אצלהם זה, עבירה זה כמו לגרד את היד וזה. מותר להם. כן, היא אכלה חזיר. אולי מותר היה חזיר. אכלה חזיר, חזיר, נכון, יחוסים גר, היחוס שלו הוא פחות, כן? אז הוא בחר כדי לקרב, קידוש השם. אבל היא הייתה... תגיד איך... שלמה המלך. איך שלמה המלך נסע. איך בועז לקח את מי? רות, מה עם יחוס? מה עם יחוס? אתה בועז לוקח גויה, מה יצא ממנה? יצא מלך המשיח יצא. אבל מה עם יחוס? נכון, היחוס הוא חשוב. אבל היא התגיירה והיא צנועה ובעלת מידות ובעלת חסד, זה יחוס גדול מאוד, וגם לקרב אותה, גם לקדש שם שמיים, היא בת מלאכים, וגם להראות שהוא, מה חסר לך יהודיות, הלכת לקחת גויה בגלל שהיא צנועה, בגלל שהיא מה? אבל הוא גר אותה, לא? כן, אבל הוא אומר גרה, היחוס הוא קטן, נכון? היחוס הוא בעייתי, אבל אתה רואה, אתה בוחר אישה שיש בה חסד והכל, זה מכסה. ועד רבה, מלך המשיח יצא ממנה, אתה רואה שאתה רואה משהו מפלצת שם, טוב, גם רחב הייתה, מה? רחב הייתה בעלת דעה גדולה, היא לא זולה פשוטה. זה היו כל השרים וכל הגדולים שאצלהם היו באים אליה להתייעץ איתה, היא הייתה כמו מנהלת אותה. זו אישה גדולה, רק מה אצלהם זה מותר. כן? היא לא הייתה נשואה, לגוי פנויה מותרת, אז כן? ואתה רואה שיהושע בן נון מצליח לגייר אותה. התחתן איתה, והאישה נהייתה צדיקה, ונהייתה בעלת אמונה. הייתה בו, אמרה לכל העולם שאין כמו האלוקים של היהודים. אוהו. ורות המואביה, רות המואביה, מה היא הייתה גויה, לא? כל גויה היא בגדר זולה. למה אסור לכהן להתחתן עם גרה? כי ודאי שהיא הייתה עם גברים. כן? אז היא בגדר זולה. אז איך אתה לוקח אותה, איך אתה לוקח אותה, בועז? עכשיו מה, היא באה עכשיו והבינה. היא הייתה גויה, היה מותר לה, עכשיו היא הבינה והייתה קדושה וטהורה. וזה העבודה שלנו, ללמוד באנשים, לראות תגובות וליהנות מזה. אפילו ילד קטן מגיב לך לא נכון, זה המובנה שלו מגיב לך, זה ברור עולם מגיב לך דרך ילד. מגיב לך דרך מה הגננת, אתה נכנס לגן ומתגאה עליה ובא בזמנים שאתה רוצה, היא עושה לך פרצופים. למה אתה, תגיד להם שם, תמניח את עצמך, תעשי טוב, אני יודע שאני לא בסדר, באתי מאוחר בזה, סליחי, אני בסדר רק הפעם. אתה מראה הכנעה, אתה פגעת בה, אתה צריך לה, לא, גם תפגע בה, גם תתגאה עליה, הלו גברת. אז בעולם ייתן לך תגובה, היא תגיד לה. אז למדנו שתי דברים היום, אחד, אישה אוהבת גבר, חזק. אם אתה פגיע, זה חלישות. אתה כעסן, זה חלישות. אתה קמצן, זה חלישות. אתה עצלן, שהיא רק יושן. זה חלישות. אישה רוצה גבר חזק. מה זה חזק? יודע להעביר אותה, לא נפגע מכל דבר, לא כועס על ילד קטן בן 3 ימים. ויודע להעביר, יודע לזרום, יודע... האישה רואה, בוא נה, גבר פה. והתגובות שלה... בכלל לא היא. זה תגובות מובנות שכל אישה שתבוא מולך באותן פעולות תגיב אותו דבר, סינית, אמריקאית, רומניה, כולם אותו דבר, קורדית אולי. כן? כולם יגיבו אותו דבר. אז רגע, ריבונו של עולם, מה, אם אתם שטנץ? כן.
זה לא אין בכלל, זה המובנה, ומי זה המובנה? בורא עולם. המלמד תורה לעמו ישראל. איפה הוא מלמד תורה? בתגובות של אנשים. כן. עכשיו אני שואל לגבי בזוגיות וזה, בבית וכל הדברים, עדיף לא להיות קטנוני על כל דבר ולעשות דבר. כל הזמן להיות, לא קרה כלום, שטויות תנגבי, זה לא לעשות סיפור, ההפך וגם להגיד את זה בכל מקום. זה הכוונה. כן. להגיד את זה בכל, לא קרה כלום, שטויות, וגם אם קרה. יאללה, אם היה לה, אתם יודעים איזה האישה, תעלה רמה. לזרום. לא לעשות סיפור מכל דבר. הבית יעלה רמה, אתה לא מבין. כשהגבר מתנהג ככה, הבית עולה רמות. פתאום אתה תראה בית אחר. אתה תראה תגובות של אשתך, מה קרה פה? נוצר פה... תעשו את זה, תבינו. נוצר פה רמה אחרת של חיים בכלל. כשאדם תקוע זה כמו ליד הבלטה. כשאדם כל דבר מקפיד, הוא מוריד את אשתו, הוא מוריד את הילדים, הם נהיים יותר מדי מה גאים, אין ביטחון, אין כוח. כולם נעשים קטנים, כי אתה המנהיג קטן. כשאתה זרום, זרום, פתאום אתה רואה, המשפחה עולה. איזה שכנה עשתה משהו, היא הולכת, שום דבר, מה קרה, שרה, מה זה, למה זה, בואי אני אעזור. איך נהיית ככה? מה פירוש, מה קרה, יאללה, זרמי. הרמת את המשפחה. אדם שנשאר עם המואנטר שלו הזה, כל דבר... הרב, אתה יודע, במכללות היום בארץ מלמדים את זה, כשאני למדתי במכללה ביחסי אנוש, יש דבר כזה, את המושג הזה, כמו שאמרת היום, לדעת ללמוד את הפרצוף של השני. כן. יש דבר כזה. במסחר. במסחר, בכלכלה, בכל הדברים האלה. נגיד, למשל, בא אליך, סתם דוגמה, אתה יושב עם איזה יועץ, לא יודע מה, נדל"ן, משכנתאות, דברים כאלה וזה. אתה יודע, אתה בא אליו, לא עשית לי את זה וזה, מה אומר, הסברת לי וזה. קודם כל, איך הוא בא אליך, באיזה גישה? איך קוראים לך, תזכיר לי? את השם, קודם. הוא הוריד לך 30% מהאוויר, קודם כל. אז תשים לב בכל מקום, לא משנה איפה, גם בטלפון, אשכנזי לא יודע מה, לאיזה... האשכנזים אוהבים להשתמש לאיזה שירות לקוחות או משהו וזה, הוא קודם כל שואל אותך... הם יודעים את זה. קודם כל שואל אותך... כל האשכנזים לך. את השם שלך, כל הזמן מתחיל לסוחר לך. זה כאילו, זה תגובה הכי ראשונית של האדם, שאתה מגיב בה, ישירות. שהוא שואל אותך את השם הפרטי שלך המלא. כן, אבל הוא לא יודע שמה הוא מפסיד. למה? כי למה הם לא מנצחים תמיד? אם באמת הוא יודע לעשות את זה, אז למה הוא לא מנצח תמיד? כשאתה עושה לבן אדם שלא מגיע לו, כשאתה עושה לבן אדם את זה, ולא מגיע לו שאתה עושה לו את זה, אז הוא מרגיש שאתה מתגאה עליו. אז הוא עכשיו, מה יצא עליך? כשאתה עושה לבן... איך קוראים לך? אז אתה מרגיש שהוא מה עושה לך להשפיל אותך. כן. אז עכשיו כל השיחה תהיה מה להוריד אותו. אתה כל הזמן תחפש אותו איך להוריד לו את ה... להוציא לו את העיניים. למה אתה בא אליי, אתה עושה לי, עשית לי תרגיל מההתחלה, כל השיחה תהיה איפה לפגוע לך. כן, לכן זה לא תרגיל נכון. תרגיל הוא לא נכון, התרגיל הוא לא... הנה היום הדייר שאנחנו שוכרים לו את הדירה, של אמא, אז הלכתי אליו, היה שם איזו נזילה, אז הוא אמר לי, רב, תברך אותי, אני עובד בהייטק, והודיעו לו שעוד מעט מפטרים אותו. הוא אומר לי, הרב, תעשה טובה, יש לי שתי הצעות עבודה, תעשה, שתפלל עליי שאני אצליח ויהיה לי חן מזה. אז ברכתי אותו, אמרתי לו, אבל גם דבר, עד שאתה הולך, תמניח את עצמך. כי לענבים ניתן חן, אתה רוצה חן, תהיה ענב. אל תתגאה עליו, אומר לך שלום, אמרתי לו, כן. אל תנסה גם כן לעשות לו תרגילים, כי הוא אדם חכם, הוא ירגיש שאתה עושה תרגילים, זה כאילו מתגאה עליו. כאילו אתה רוצה בכוח שמה, להכניע אותו דרך תרגילים, פה כלום. אתה הולך, מראה ביטחון, אבל מצד שני, אתה לא מראה, תראה הכנעה, זה יביא לך חן, הפוך. אל תעשה לו מה, איך קוראים לך? אז אתה רוצה לשלוט עליי עם תרגילים? אני אראה לך איך קוראים לי. קוראים לי השוטר זלמן. אבל זה מגיל כשככה מתייחס לשום. נכון. זה כבר, אתה לא בא לך לדבר עם בן, אתה מרגיש שהוא אומר לך את המילה. אז הנה, זה הצלחה, זה סוג של הצלחה. אז הוא הצליח, שלא בא לך לדבר עם אותו בן אדם. לא, אבל אתה לא בא לך... זה מה שהוא רצה לעשות. אתה לא רוצה לעשות איתו עסקים. הוא השיג את שלו, הוא השיג. לא, אבל הוא מדבר בעסקים. על עסקים הוא דיבר על עסקים. שאתה לא רוצה לדבר עם בן אדם. לא רוצה, כן, אתה לא בעסקים. בעסקים זה לא, זה הצעה של תל אביבים. התל אביבים ככה עובדים. כי התל אביבי הוא לא בעל חסד. אז הוא מנסה לנצח אותך ולעזב בצורה של פגיעה.
תיכנע ותבוא, לא, נלחנה אני לא מוכן. הוא רוצה להוריד אותך, הוא רוצה להוריד אותך. אז הוא לא יודע שאתה קלעת את זה, המבנה שלך קלעת שהוא רוצה מה להוריד אותך, ואז הוא כבר מתנגד לך. למרות זאת יש מה דרך אחרת. אתה שם לו כוס מים ויוצא מהחדר, אתה רוצה קפה או מים, אתה שם לו, ואתה מראה לו שלא בשביל מה לשחד אותו. אתה יוצא וסוכן אחר בא לדבר איתו. אז הוא הגיש לי מים אפילו, לא בשביל אינטרס. וזה תרגיל, כאילו אני משחד אותך, ואתה לא תבין שמה זה שוחד. כי אתה רוצה לחשוב, רגע, מה, הוא משחד אותי? אבל לא, הוא הלך, הוא בכלל סוכן אחר דיבר. אם הוא מבין שזה תרגיל של שתיכם, כבר הוא נחסם. אם הוא לא הבין, הצלחת לעבוד עליו. כן? זה לא לימדו אתכם שמה? גם. זה כבר מתקדם יותר. לא, הם למדו את זה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.